רבוש נותן לכוש. קדימה. שיו! סוגר ככה, אחי, אני אחד היפים. טוב, יש לי מתכונת מחר. יש לי מתכונת מחר! איפה האלכוהול שלי? למה אני צריך אלכוהול, אחי? למה? מה אכפת לי מהשיר הזה? מותר לשחק רק כשאתה בלייב, אחי. אז אני אסביר לכם למה אני מנצח. להכיר, יש חיים ומעיפים אותו מהבית ויש לו עבודה. יניב ישן. מרן ערבי, אני מנצח! גם ראיתי את המשחק, אחי, הוא לא נראה כזה קשה. 1 hour later. אחי, נשבר לי המיקרופון! זהו, זה נגד. מה אתה עושה? יאללה, עשה. שלום שעתי. וואי, הוא עושה לי פולבוקס! אני חוטף פולבוקס! היא לא שמה לב אליי פה, נכון שט? אני חכם מדי. יא בן זונה! למה אני קושי? מה זה עם גרי? כן. יאללה. אני גרי! Worldwide. עוד שנייה התרפתי. That's right. איזי! אבו שחק על הדם! אתם יודעים, אתמול בלילה אני ומורן יושבים בשיחה ומדברים על הביף של אופק הדנק ובלישג, אחי. איזה פתחן בלישג, הוא אשכרה חושב הוא איזה ניגר. הוא אשכרה חושב כל עוד אתה חזק אתה לא צריך לדפוק דודג'ים, אחי. עוד הפעם! אנחנו שרמו אותה. זה בית, אחי, בי לא יודע. אני שורף לו את העצים! לא! נשבר. הראש שלו גם חלקלק מאוד? לא רק הוא חלקלק, גם הראש. לא רק האמא שלך עליי, אחי. תפסיקו לומר לי סתם ככה שאני שחור! אין פה שחור! אין שחור! צ'אט, אתם מדמיינים את השחור! אין פה שחור! כושי, איפה? כזאת מעושה עליי של החיים. זה דקוק מבוזת חובדות, אתה לא כזה צריך בטלוויזיות. Yes, this flag. UK or USA? פאק! הרגתי אותו! אני לפי שלישי! מה? אין לפי שלישי? אני בהלם שהרגתי אותו! אני הרגתי אותו! Milk is too expensive. גנב נכנס לך לחנות? שחרתי בזה! וזה נורא כאב לי ברגל, אחי! ביד! כוסאב! Wake me up! Wake me up! Wake me up and save me! Call my name and save me from death! למה? אתה בן זונה! אחי, מה אני רואה? לא נראה לי אני אמור להראות את זה! יא דפוק! יא בן זונה, תראי מה שלך, יא בן זונה, חתיכת כושי מסריח, יא בן ניגרן.